עכשיו. לירון מיד עם התפקיד המשותף של פרצוף וגיא זוארץ ביחד על הבמה, וגם משהו לאימהות שלכם, אולי לסבתא קליף ריצ'רדס שנחת לפני שעה בארץ. אבל קודם, ג'וני דפ, הפרש הבודד, זה עוד אחד מהסרטים האלה שנעשו בתקציב של $250 מיליארד, המון בתקווה ואפילו בביטחון שהשם ג'וני דפ פלוס השיווק המשומן של תאגיד דיסני וכל המוני הילדים בחופשה בכל העולם כבר יעשו את העבודה בקופות. מחשבה יפה, אבל קודם צריך לעבור אצל המבקר. אז ככה פינס, את הפרש הבודד, עורך דין חנון שהופך ללוחם צדק במסכה אחרי שרוצחים את אחיו במערב הפרוע, משחק ארמי המר, שאתה זוכר אולי בתפקיד התאומים הענקיים ווינקלבוס ברשת החברתית, אבל הכוכב האמיתי של הסרט שלפנינו הוא כמובן ג'וני דפ, בתפקיד הסיידקיק המוזר שלו, חצי מדריך רוחני, חצי סטלן שחזר עם שריטה קשה מפסטיבל בומבמלה, טונטו האינדיאני. Going somewhere? Yes. No. No. Yes. No. Yes. No, we are not. Yes. No. Yes. Shut up! Yes. וואלה בסדר, קיץ וכיף ואקשן ולחבוק את המוח וסתם לשבת וליהנות מרכבת הרים על המסך וכל זה, אבל יש כמה בעיות קשות בסרט הזה שאפילו ג'וני דפ עם עורב שמחרבן לו על הראש לא מצליח לפתור. Justice is what I seek. דבר ראשון, הפרש הבודד, באנגלית The Lone Ranger, זה ממש מיתולוגיה אמריקאית, סדרת רדיו מלפני 80 שנה, טלוויזיה, קומיקס, ספרים, הכל. איך אני יודע? כי בדקתי אצל חברה שלי ויקי, של משפחה פדיה. לישראלים, כל הקריצות המתוחכמות והבדיחות הפנימיות שמתכתבות עם ההיסטוריה של המותג פשוט לא אומרות כלום. אתה לא יכול לרוץ לאינטרנט כל פעם שאתה לא מבין איזה פאנץ', בעיקר כי אין קליטה באולם. Everyone stay calm. We are taking over the ship. דבר שני, זה בעצם שודדי הקריבים 5 עם אינדיאני מספות במקום דירה שיכור. אותו מפיק, אותו במים ואותו ג'וני דפ, שבאותו נועל מאפיל על הגיבור המרכזי החנון, ומתפקיד משנה משתלט על הסרט. מה חסר פה בכל זאת? קירה נייטלי. יש פה איזה ברווזונית שהיא כאילו אהובתו של הפרש, אבל קירה שלי לא רואה אותה ממטר. אני מתגעגע, ממי, תעלימו לי בצ'אט איזה יום נשמע מה קורה איתך, טוב? דבר שלישי והכי גרוע, 2.5 סרט פינס. כאילו לבמאי לא היה נעים להגיש לאולפני דיסני סרט באורך נורמלי אחרי ששפכו $250 מיליארד. זה פשוט מתיש. יש אחלה מרדף רכבות בהתחלה ועוד אחד ממש מגניב בסוף, אבל באמצע שעתיים שאפשר בכיף לשים הראש ולחלום על קירה נייטלי. האמת שבחוץ 40 מעלות ומדוזות זו לא הדרך הכי גרועה להעביר אחת. הייתי משלם על זה נגיד 20 שקלים. יאללה, חתכתי.